אנחנו נעבור בין כל פריטי האמל"ח שהמחבלים השאירו ביניהם. כלל האמל"ח שנמצא כאן נמצא בתוך היישובים ובתוך המוצבים של צה"ל. חלק מהאמל"ח כאן הגיע מהקיבוצים בערי, כפר עזה, נחל עוז, סופה, חולית. מחבלים הגיעו על גבי טנדרים עמוסים באמל"ח ומטענים לשהות ארוכה כאן בשטחי מדינת ישראל. הגיעו עם מטענים, נכנסו לתוך הבתים, רצחו נשים, ילדים, קשישים. אנחנו יכולים לראות כאן רקטות, טילים נגד מטוסים מסוג SA-7, טיל נונמם מיושן, מטעני כלי מגור, מטען רסס עוצמתי מאוד נגד אדם, נמצאים כאן מטעני קלע עוצמתיים מסוג מטען שוואז, מטען בייצור סדרתי של חמאס, מטעני רסס נוספים, מטען השלכה לתוך מבנה. המטען הזה מכיל 2.5 קילו חומר נפץ מסוג טרמוברי, חומר נפץ שמייצר המון הדף ותבערה ובעצם שריפה במעלות של עד 3,000 מעלות צלזיוס. הדבר הזה נזרק לתוך מבנים בבארי, בכפר עזה. וזה מה שגרם לבתים להישרף? בוודאי. כל הבתים שנראים שרופים וחבולים, זה המטען שנזרק לתוך בתים של אזרחים. מוקשים שמוסבים למטענים, רקטות RPG מסוגים שונים, גם נגד טנקים, גם נגד אדם, משגרים לכל אותם רקטות נונטט, רקטות מסוג RPG 7VR, ייצור מקומי של חמאס, מגיעים בזבילים האלה שאנחנו רואים כאן עם הסמל של גדודי הסדין אל-קסאם. מטעני הצמדה שנועדו לחדור את הטנקים של כוחותינו, המטענים האלה נמצאו בשטח המסיבה מוצמדים לרכבים אזרחיים בצורה הזאת. הדבר הזה מתמגנט אל הטנק, ממכניס כאן את המנגנון, הדבר הזה מפוצץ את הטנק או את הרכב האזרחי אליו זה הוצמד.